שאלות קשור לתלמוד. אתה מכיר את התלמוד? בסדר, אוקיי. האם זה נכון, זה כתוב, זה אני לא יודע, זה מה ששלחו לי בעברית, שבבא מציע שהיהודים הם בני אדם והגויים הם לא בני אדם, הם חיות. זה לא בדיוק, צריך להבין את זה. אז מה, תסביר. זה לא פשט. יש מציאות מסוימת שיהודים הם קומה מעל הגויים. שמה? שיהודים יש קומה מעל הגויים. אוקיי, זה לא אומר שהגויים לא בני אדם. שמה הפסוק? אתם קוראים אדם והגויים לא קוראים אדם. השאלה מה הכוונה לאדם? זה סוגיה שלמה. אז מה דעתך על מה זה אדם? האדם זה הכוונה הנשמה של עם ישראל של מדרגת הגבוהה מהגויים. שמה? הנשמה של עם ישראל של מדרגת הגבוהה מהגויים. זה מה זה עם ישראל? לא, בסדר. לא, אוקיי, אז מה זה עם ישראל? כן, זה סוגיה שלמה. כן. קוראים אדם ישראל? אני יודע, הם לא יודעים. צודקת. אלה שאומרים את זה לא יודעים מה זה עם ישראל, תסביר מה זה עם ישראל. ישראל קודם כל זה עם של הקדוש ברוך הוא בחר להוביל את המציאות, את המוסריות של המציאות, את הקדושה במציאות, על העולם, שכל העולם מתמלא מתוך הקדושה של עם ישראל, כל העולם יהיה מלא להכיר את הקדוש ברוך הוא ובקדושה בחרה. זה תהליך שלם, זה תהליך מאז שיצא במצרים, עד שבנו את המקדש, תהליך איטי של גאולה לאט לאט, ובעצם זה מתחיל מזה שכל עם ישראל יבין את הערך שלו, ידע מי הוא. בעצם אנחנו את עם ישראל אדם לא מספיק מודעים לעצמנו, אז זה שקורה בתוכנו. בתוך כך זה יתפרס לכל העולם, במובן שעם ישראל יחיה את החיים האמיתיים שלו, את החיים הנורמליים שלו, בארץ, בארץ ישראל, בבית המקדש, עם כהונה, סלחי וכו', אז ככה גם לעשות לכל העולם. אוקיי. מה? ארוך כי צריך ללכת. אוקיי, לא. עקום הם כלבים. צריך... יש יותר כבוד לכלבים מהגויים. אוקיי? הנשמה של גויים באה ממשהו... הם חזירים, הם באה מנפשות לא טהורות. אוקיי. אם אוכלים עם גוי, זה כמו לאכול עם כלב. לא שמעת על זה? אוקיי. אם זה... זה מותר להרוג גוי. סתם, אסור לצור אף אחד. וזה מותר לרמות גויים. לא עקומים. גם לא, יש לנו מצווה להיות אנשים מוסריים, לדעת הטוב ואת הישר, לא צריך סתם לעבוד את כל העולם ולעבוד את כולם. זה לא נכון. זה כתוב בתלמוד, אני לא יודע, זה מה שאמרו לי, בבבא מציע, שהיהודים הם בני אדם והגויים הם לא בני אדם, הם חיות. האם זה נכון או לא נכון? אני לא יודע. לא שמעת את זה? לא יודע, אבל אני לא יודע. אוקיי. זה כל הכאילו דברים האמורים שזה כתוב, אני לא יודע את זה כתוב, שהעקומים, לא יהודים, עקומים. עקומים, אלה שהם כאילו לא יהודים, לא נוצרים, לא כאילו idol worshippers באנגלית, אני לא יודע, אני לא זוכר איך קוראים את זה בעברית, אז אתה יודע מה זה עקום. אוקיי. עקום? כן, בדיוק, סליחה, כן, בדיוק. זה אלה שעבדו עבודה זרה. כן. היום, לא יודע, נשארו כאלה בעולם. אוקיי. זה כתוב בתלמוד שהם כמו כלבים. לא, צריך לכבד את הכלב יותר מהם. אתה לא יודע. ולפי דעתך זה לא, אם הבנתי, זה לא קשור למוסלמים או נוצרים או... זה עבודה זרה. אוקיי. שהנשמה של הגויים זה לא טהור והם כמו חזירים. אני לא יודע כל הדברים. אוקיי? לא, בסדר. אסור לאכול עם גוי. זה גם אסור לאכול בקורן הארץ, זה אסור לאכול עם עם הארץ, אנשים שהם לא תלמידי חכמים. עוד פעם, זה אסור לאכול עם? מישהו לא תלמיד חכם בתורה, לא היו יושבים לאכול איתו ביחד. אוקיי. יש איזו הפרדה מסוימת. אז יכול להיות שגם עם גוי זה ככה, אני לא יודע. יש הפרדה באוכל, יש הפרדה. אז מה זאת אומרת, אני בגלל שאני לא יודע, הרבה אסור לי לאכול עם מישהו שהוא... כן, גם מי שיהודי והוא לא יודע, הוא לא תלמיד חכם, הוא לא...
סביב מחיפיים. כן? לא ידעתי את זה. אוקיי, אז יכול להיות מה בזה, לא יודע. זה עניין חברתי. אוקיי. אז זה קורה היום? כאילו, ראית שזה קורה? מה זה? מותר להרוג מישהו שהוא לא יהודי. מותר להרוג מישהו לא יהודי. הדברים האלה זה כאילו מה שאנשים טוענים שבתלמוד, שאני לא יודע אם זה נכון, שהיהודים הם בני אדם והגויים לא בני אדם, הם חיות. Oh, you speak English. Okay, so, okay, that Akumim, you know, Akumis, idol worshippers, are like dogs, and you should honor the dog more than the non-Jew. Okay. The souls of non-Jews come from impure spirits and are pigs. If you eat with a goy, someone who's Gentile, it is the same as eating with a dog. Definitely not. Okay? It is permitted to take the body and life of somebody who's not Jewish. No. And you can cheat Gentiles or idol worshippers. Okay, so in the Talmud it says in Bava Metzia, the Jews are human beings, the Goyim are not human, they are beasts. Does it say that? You know what, I think consider one of these shivas nearby, there's an American shiva called Samech, they're more practice to explain that exactly what it is. No, he brought you there, us to you, because he thought you would understand. Okay. There are Samechas, Reb Shimon No. HaTzadik. Okay. Reinbach, there's the older Illinois, that's right, Rabbi Schiller, that would be that. That would let you feel it, they'll even give you movies that they have ready. I think it's more, it'll be on the same channel. Okay. רגע, אני רוצה רגע. יש לנו בני אדם. אוקיי, אז השאלה... תגידו לא. הם חיות. הם קרויים בהמות, כתוב, אתם קרויים אותם ואין הם בהמות. זהו, אבל לא הם בהמות. נכון, לא כתוב שהם... יש לזה הסבר על זה, רגע, זה מה שאני רוצה להבין. רגע, שקט. אז מי, כן, מה כתוב? זה מה שאני לא מבין. שאתם קרויים אדם, והגויים לא קרויים אדם, זה מה שכתוב. לא קרויים? לא קרויים אדם, לא קוראים להם אדם. אוקיי, אז מה קוראים להם? אדם זה אדם אל העליון. אדם הוא בן אדם שהוא שונה מהבהמה. אם הבן אדם עושה את מעשה הבהמה, אז הוא כמו הבהמה, מה זה שווה? כל בן אדם צריך לשלוט על עצמו. אוקיי. זה היהודים שולטים על עצמם. אוקיי. היצר אומר להם לעשות דבר והם לא עושים. אז זה בן אדם. אוקיי, מישהו שהוא לא יהודי, אבל יש מישהו שהוא לא יהודי שעושה מה שצריך. הוא בן אדם או לא בן אדם? צריך לעשות דברים נורמליים. בדרך כלל הם יכולים להרוג אנשים שלא רואים אותם. יהודי לא ירוג, יהודי אפילו שלא רואים אותם. אם אחד גוי, כן? אבל יש יהודים שהורגים. יש. יגאל עמיר, רבי פופר. יהודי שמתנהג כמו יהודי, ודאי יש יהודים שמתנהגים. אוקיי, אבל רגע, מה שאני לא מבין זה כל הגויים הם שנייה, אני יכול בהמות? להגיד לך משהו? אם אין להם ציבור, אדם זה על שם אדם אל העליון. אדם אוקיי. זה כאילו יכול להיות אדם אל אלוקים. אוקיי? זה פירוש אדם. אנחנו הפכנו את זה, זאת אומרת העם הפך את זה. האדם בן אדם, כמובן אתה בן אדם, אתה צריך להתנהג כמו בן אדם. בעיקרון זה על שם עליון. אדם זה אדם אל העליון, וכיוון שאנחנו בנים של אלוקים, אז הוא קרא לנו בני אדם. עכשיו, הגויים מה שאין כן. אלוקים עשה אותם בשביל שיעשו פה... בשביל לשרת את היהודים. כל הגויים שאתה רואה שיש בעולם, המיליארדים האלה, הם הכל רק בשביל שהיהודים יהיה להם איזה תועלת. עכשיו, אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא יודעים בדיוק. שנייה, כן, היות ואנחנו בגלות, אז אוטומטי עדיין הם
אומרות לא משרתים אותנו לגמרי, רק חלקית. כל אחד יהיה לו, אוקיי. כשמשיח יבוא, אז כל אחד יהיה לו... יהיה לו אלפים גם... אבנים, 2,800 מי שסתם אבנים. תתנהג... בינתיים המשיח לא כאן, אז איך הם משרתים שנייה. אותנו? הם בונים לנו רכבים, בסדר, לא יודעים. דירות, בניינים, עושים הם הכל. יהיו בונים את זה. למה? משרתים את היהודים. אבל יש גם יהודים שעושים את זה. בקושי. בוא תשמע. לא, תסתכל על המציאות, תסתכל על המפה. תראה, בוא אני רוצה להגיד לך איזה משל. יש בן אדם שהוא מפחד מהאלוהים, כן? יש אחד, שניהם לא עושים את הדבר הזה, יש אחד שהוא מפחד מהמשטרה. כשהמשטרה לא נמצאת, אז הוא עושה מה שהוא רוצה, זה נכון. יש אנשים אינטליגנטים, וזה, פעם הייתי בנתונה, הייתי ילד, אכלתי ככה מהר. זאת אומרת, תעשה חילול השם, רואים בן אדם חרדי, אמרתי לו, תשמע, מי אתה רוצה שנעשה פה קידוש השם? אלו שסביבי, הם רק בחתונה, הם אוכלים יפה. בבית הם ניגשים לסיר, אני לא אגש לסיר ככה לקחת. כמו שאני מתנהג בשבילי. בשבילי אני מתנהג כבן אדם. ואתה לא חושב שגויים גם עושים אותו דבר? רגע, כמה גויים אתה מכיר? אני מכיר אישי, אני לא מכיר גויים. לא רוצה להגיד. אז מאיפה אתה יודע? כי אמרו לך, לא? אני רואה עיתונים. רואים איך שהם מתנהגים, הם לא מתנהגים כמו יהודים. ההורים שלהם. איך יהודי צריך להתנהג, לראות את השני שהוא גם יהודי, לראות את הלב שלו שהוא גם יהודי, אבל הגוי הזה לא עושה גם את זה. יבוא תשמע עוד דבר. יש דברים שאנחנו גם כן לא מבינים מה שכתוב, זה אמת. כמה? הנה, שבוע שעבר. יש דברים שזה כתוב, ואנחנו לא יודעים בדיוק מה הפשט בזה, אז עד שיגידו לנו. אנחנו יודעים בערך קצת, בוא תלך הלאה, בוא נשמע מה יש לנו. אוקיי, רגע, שבוע שעבר, מישהו הלך לטבול זה בר שבוע. כפרה, לא בר כפרה. בר כפרה. לא שבת, לא יודע. אתה מגיע מהתקשורת? לא. איפה אתה מגיע? שבוע שעבר, מישהו ערב שבת, לא, זה סתם, באיזה נער, איזה מקום, והיה שם ערבי והרג אותו. למה הרג אותו? בגלל שהוא מחזיק את עצמו, שהוא בן אדם, והוא איזה חתיכת זבל, אני יודע. רגע, יהודי הרג ערבי? הפוך, הבנתי, אוקיי. וזה יום ממש. למה? על איך אתה רוצה לקרוא למה? לבן אדם? אני לא יודע. למה שהוא מחזיק שאתה לא בן אדם? אבל אתם אין לו את אמרתם, הבת שלו. אתם עושים הפוך על הפוך, כי אתם אמרתם שהגויים לא בני אדם, אבל הם אומרים ש... אנחנו לא הורגים גם חתולים, אפילו שהם לא בני אדם. אנחנו לא נרוג אותם. נכון, עכשיו אוקיי, אמרנו בסדר. שאדם זה על שם אדם אל אני העליון. רוצה להגיד לך עוד דבר, למה היטלר לא היה יהודי, הוא היה גוי? היטלר היה גוי, אוקיי. למה הוא לא היה יהודי? לא יודע, נו. שיהודי לא יעשה את זה. אוקיי, אין רגע. אף יהודי שעשה. זה מה שכתבו לי, שנייה, זה כתוב. עוד שאלה אחת. אוקיי, אני רואה שזה בא שאלות- במציאה. רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. כן. אני רואה שזה שאלות קנטריות, זאת אומרת, דברים שכאילו זה מעצבן. חריפים, כן, ברור. מה, אני אבוא עם הרבה, מה, בשביל מה? אני יודע בהרבה. בוא נשמע. שהיהודים, סליחה, גויים הם עקומים. זה נכון. עקום? זה לא עקום, שהם עקומים ככה, עקומים עם אז א'. מה? אז מה זה? עקום זה עובדי כוכבים ומזלות. זה ראשי תיבס. למה? באמת. מתפללים פה, מה זה מה? עקום זה לא עקום. זה לא תיאטרון, זה לא תיאטרון. לא, זה לא נכון. אבל אתה רוצה שאנשים יבינו, כן או לא? לא, מה, זה נראה להם כאילו שהם פה מתנים לקטרג. לא, אני רואה לפי השאלות, זה שאלות כאילו ש... ברור, אבל זה מה, אני אשאל אותך על חלב בבשר? זה אני יודע. אבל זה טעות, עקום זה לא עקום. אוקיי, בסדר. זה ראשי תיבות, עובדי כוכבים או מזלות. אוקיי. הם עובדים את הכוכבים, אוקיי. לא את השם. אוקיי. וגויים הם כמו כלבים? מה? כלבים? מכלבים. גויים. איפה נתת? אס ארגת רש"י ארוד, לא יודע. לא יודע, מישהו שלח לי, אני לא יודע. ארגת רש"י ארוד. לא שמעתי. אוקיי, לא, אתה לא יודע. אוקיי. ילקוט רבני גדול, הנשמה של גויים
הם לא טהורים והם חזירים. הנשמות של הגויים. מישהו שלח לי בנימל, זה אמרו, זה תלמוד, הם אומרים שזה כתוב בתלמוד. איפה בתלמוד? תראה תלמוד. ילדות רבני הגדול. זה כתוב אצלהם. יכול להיות, מאוד יכול להיות שזה שלנו. בגלל זה אני שואל. התלמוד שלנו לא כותבים בכלל לשונות כאלה, חזירים וזה, אין מילות אצלנו. אוקיי. מותר לאכול עם מישהו שהוא גוי. לאכול אותו. לא לאכול אותו, לאכול עם מישהו. אסור לאכול. למה? יכול להחליף לך את האוכל, להחליף לך את האוכל. איפה יחליף? אתה תלך, לא, אתה מזמין מישהו לא יהודי לבית שלך. שלא יהיה קשר איתו. שלא יהיה קשר. שלא יהיה קשר בכלל? רק אני חברים אחר כך התחתנו אחד מהשני. אוקיי. מותר להרוג גוי. ספר עיקרי. שקר. מה הוא? שמותר להרוג גוי. בגלל שהוא גוי. ומותר לרמות גוי. זה דווקא שמעתי. זה הכל שם. גזל הגוי. אסור לרמות את הגוי. אסור לרמות את הגוי? לא רק זה, אפילו לא יודע, יכול להיות למשל, מותר בחשבון, אז צריך להגיד לו. אפילו אם מותר ונתן לך במקום 80 שקל וככה 100, אתה צריך לתקן אותו ולהגיד לו צריך לתת 80. זה הלכה בפורש. דווקא זה שמעתי במקרה איפשהו. אז אוקיי, אז מה שכן, אז אוקיי, בואו נחזור לחיות או סליחה, בהמות. מה? רגע, אני צריך לסיים את זה ואז נגיע. אז לא שמעתי. עוד מעט, אל תכול שעושים. אוקיי, אז בקשר לבהמות, אז אתה לא... כי אנשים כותבים לי את זה כל הזמן. בגלל שאני יהודי, רגע. אני עושה פה את הישראלים ויהודים ודברים כאלה. אז הם לא רוצים, בוא תשמע, הם לא רוצים להשמוע. אבל אני מכבד את כולם, זה לא קשור לכאילו... אם אתה לא מאמין, אתה יכול להבין גם בשביל מה שכתבו. נכון, אני לא מאמין זה גם. אבל שואלים אותי כל הזמן, אני רוצה לדעת כבר, מה קורה פה? לך תגיד להם שהיה בצד איזה ג'ינג'י מזרום נשי. כן, ותגיד לו שאני חושב שצריכים להכניס את כל הגויים לתאי הגז. לא, אל תגיד. אם הם לא מאמינים, זה לא הולך ככה, צריכים להאמין. בן אדם לא מאמין על שום דבר. מה, אני לא מאמין, צריך להכניס אותי בתאי גז. צריך להאמין שמשהו, אתה לא תאמין, אז זה גמרנו, אם יש עכשיו, נגיד, באים מטוסים, אמור, 5 דקות. הרדיו יגיד לך שעוד 5 דקות מאוד מפציצים פה את האזור, מה תעשה? אני אבוא. לא מאמין. מישהו בא, יש הבדל בין, אוקיי, טוב, לא מאמין, אין כזה דבר, בלי אמונה הולך שום דבר. טוב, אני לא, מה אני אגיד לך? אבל, לא, זה הכל, אבל, אוקיי, חזרתי לזה של הבהמה, לא כל כך הבנתי ההבדל בין גויים כאילו, לא, משהו. לא. האמת שהכל מוכיח לי שמה שאני רואה, כמה שאנשים אכזרים אחד לשני.